שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על השעמום של אלוהים. מה זאת אומרת על השעמום של אלוהים? הרבה דעות בעולם מתלבטות למה בעצם אלוהים ברא את העולם, ואחת השיטות אומרת, הסיבה שאלוהים ברא את העולם זה כי אלוהים חווה שעמום. לפני בריאת העולם הייתה ישות אחת, הישות הזאת השתלממה, הכל היה אחד, ואז אמר אלוהים, יאללה, בוא נעשה אקשן, נברא בני אדם, נעשה טוב ורע וכו' וכו'. ובעצם הם אומרים שהסיבה שהעולם הזה קיים, אתה יודע למה העולם הזה קיים, למה אלוהים ברא את העולם? כי אלוהים חווה סוג של שעמום. וכיוצא בזה יש הרבה מאוד סברים אחרים, כי אלוהים רצה להיטיב לבריאותיו, כי אלוהים רצה לגלות את מלכותו, כל מיני שקרים כאלה ואחרים. ועכשיו אנחנו נסביר בעצם למה ההסבר של סיבת העולם כתוצאה מהשעמום של אלוהים, למה בעצם הוא הסבר לא נכון. ומי שיש לו טיפה שכל בקודקודו לא קצת, מבין שבעצם השעמום של אלוהים הוא לא מצדיק את בריאת העולם. למה הוא לא מצדיק את בריאת העולם? למה בעצם הוא לא עונה לשאלה למה אלוהים ברא את העולם? כי כפי שכבר הסברתי, בריאת העולם האמיתית פירושו השינוי הראשון שהיה במציאות. והשינוי הראשון שהיה במציאות הוא לא בריאת העולם. השינוי הראשון שהיה במציאות הוא יצירת הרצון של אלוהים. אם נאמר שאלוהים ברא את העולם כלל משעמם, ממילא השאלה נשאלת היא, למה היה משעמם לאלוהים? כדי שלאלוהים יהיה משעמם, לשם כך צריך שלאלוהים יהיה רצון שיהיה לו לא משעמם, שיהיה לו מעניין. אם לאלוהים לא היה רצון שיהיה לו מעניין, ממילא לא היה לו משעמם. אז השאלה נשאלת היא, למה לאלוהים יש רצון שיהיה לו מעניין? איך נוצר הרצון של אלוהים שיהיה לו מעניין? זאת אומרת, אם נאמר שהעולם קיים כי לאלוהים היה משעמם, אז השאלה נשאלת היא, ומה גרם לכך שישעמם לאלוהים? לא למה שיעמם לאלוהים, כי הכל היה אחד שיעמם לו. השאלה היא, למה האחדות שיעממה לאלוהים? השעמום של אלוהים הוא לא מחויב המציאות. באותה מידה שאלוהים משתעמם, באותה מידה הוא חייב לא להשתעמם, ולכן השאלה נשאלת היא, זה מה גרם לאלוהים להשתעמם? ובמילה זה אומר שההסבר שאומר שאלוהים ברא את העולם כי שעמם לו הוא הסבר מטופש. רק אנשים משועממים אומרים כאלה הסברים מטופשים. למה? כי ההסבר הזה לא עונה שום דבר. כי השאלה נשאלת היא, זה מי יצר את הרצון של אלוהים? אז מה הטיפשים אומרים? אלוהים. אבל איך אלוהים יצר את רצונו? הרי עוד לא היה לו רצון. אז הטיפשים אומרים, לא, הוא ברא את רצונו בלי לרצות. אבל גם זה לא נכון. כי מי ברא אצל הבורא את יכולת הבריאה? הרי גם יכולת הבריאה של הבורא, גם אותה היה צריך לברות. הרי האם זה מחויב שאלוהים יוכל לברות? לברות דברים נוספים? האם זה מחויב שתהיה אפשרות שתהיה קיימת ישות שהיא לא אלוהים? שאלה פשוטה, האם זה מחויב המציאות? שכמו שיש אלוהים, ככה יהיה דבר שהוא אינו אלוהים? לא, לא מחויב, יכול להיות שיהיה רק אלוהים. ומאחר שיכול להיות שיהיה רק אלוהים, במילה זה אומר שלא מחויב שאלוהים יהיה בורא. כי אם יכול להיות שיהיה רק אלוהים, אז אלוהים לא בורא. כי כדי לומר שאלוהים בורא, אתה בעצם צריך לומר שיש פוטנציאל לדבר נוסף חוץ מאלוהים. ומאחר שיכולה להיות מציאות שבה לא יהיה או לא תהיה קיימת שום משות אחרת, אפילו לא ברמת הפוטנציאל, במילה זה אומר שמצד מהותו האמיתית של אלוהים, הוא אפילו לא מוגדר כבורא. כי כדי להגדיר אותו כבורא, לשם כך צריך לומר שיש ישות נוספת לחוץ ממנו. ובמילה זה אומר שגם אם נאמר שאלוהים ברא את העולם ללא רצונו נגיד, עדיין השאלה נשאלת היא, מי ברא אצל הבורא את יכולת הבריאה? מה גרם לבורא ליצור את הפוטנציאל של של המציאות בכלל, כי את הפוטנציאל שבעצם שהוא יהיה בורא. ובעצם הדבר הזה מתייחס לכל ההסברים על למה אלוהים ברא את העולם, כי אף אחד לא מסוגל לתת תשובה מה היה לפני הסיבה הראשונה. נגיד שאלוהים ברא את העולם כי הוא רצה, אבל למה הוא רצה? ונגיד שהוא היה כי הוא היה משועמם, אבל למה הוא היה משועמם? ומה היה לפני הסיבה הראשונה? ומה הלוגיקה הפשוטה, שום סיבה היא לא מחויבת. ברגע שאתה אומר יש מציאות א', פירושו של דבר שיכולה להיות מציאות אחרת, ותמיד תהיה השאלה קיימת בעינה.
למה אלוהים ברא את העולם? מאחר שאלוהים יכל לא לברוא את העולם, או במילים אחרות, מאחר שהייתה יכולה להיות מציאות שהיא רק עולם, דיינו, נגיד נלך על סיפור המפץ הגדול, מאחר שהמפץ הגדול היה יכול שלא להתרחש, במילת המתייה שלה, למה התרחש המפץ הגדול? אני אתן עכשיו עוד נקודה מעניינת למחשבה, והיא לגבי הנושא של הפוטנציאל של המציאות. השאלה היא כזאת, האם הפוטנציאל של קיומה של המציאות, האם הוא תמיד היה קיים? האם הפוטנציאל היה קיים? כי אם כן, אז זה אומר שכל העולם כולו, קיומו הוא נצחי ברמת הפוטנציאל, וזה לא הגיוני, כי הישות הראשונה, היא אמורה להיות באחדות כל כך גדולה, עד כדי כך שלא יוכל להיות בפוטנציאל של נפרדות, כי אם את אומרת שיש בתוכה פוטנציאל של נפרדות, אז היא כבר לא הישות הראשונה, ובישות הראשונה, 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 במהות הבסיסית, לא יכול להיות אפילו לא פוטנציאל של נפרדות. שזה בעצם אומר שלא יכול להיות שהפוטנציאל של המציאות היה קיים מאז ומעולם. אבל מצד שני, וכי פוטנציאל לא יכול להיות קיים? הרי האפשרות שיהיה עולם, האם משהו יכול לגרום לכך שלא תהיה אפשרות שיהיה עולם? בכל מקרה, ויש פה גם עוד שאלה נוספת, אם מצד המהות של המציאות אין אפילו פוטנציאל של נפרדות, אז איך יש נפרדות? כי הנפרדות היא ביטוי של המהות, של האחדות. אבל אם באחדות המוחלטת אין אפילו פוטנציאל של נפרדות, כי זה מוחלט, זה אחדות מוחלטת, לא שאני אגיד, זה אחדות אבל יש פוטנציאל של נפרדות, אבל אם באחדות הראשונה אין אפילו פוטנציאל של נפרדות, אז איך נוצרה הנפרדות מתוך האחדות? ומי שיעמיק בדברים האלה קדימה ואחורה, בסופו של דבר יגלה שהכל אחד. מה זאת אומרת שהכל אחד? יגלה שמצד האמת אין הבדל בין פוטנציאל לבין הביטוי של הפוטנציאל, אין הבדל בין לפני הבריאה לבין אחרי הבריאה, וזה לא אומר שעכשיו אין בריאה. זה אומר שגם לפני הבריאה המצב היה כמו עכשיו. מה זאת אומרת? אבל הדברים משתנים, כן? יש פה שכל אחר שצריך להסביר אותו, אבל בכל מקרה, בשורה התחתונה, מי שיתבונן בפרדוקסים האלה, ינסה להבין על הפוטנציאל של המציאות, נגיד לדוגמה, מצד אחד מבינים בהיגיון שפוטנציאל לא יכול להיות קיים, כי זה פוטנציאל. מצד שני מבינים שמצד המהות של המציאות, בהכרח שאין אפילו פוטנציאל, כי זה אחדות מוחלטת. ומצד נוסף מבינים שעובדה שמהמהות הזאת התהווה הנפרדות. בשורה התחתונה, בסופו של דבר, האדם מגלה שהכל אחד. ונסכם ונאמר, התשובות לשאלות למה אלוהים ברא את העולם הן תשובות חסרות שחר. למה תשובות חסרות שחר? כי תמיד אנחנו יכולים לשאול מה הסיבה של הדבר עצמו. נגיד שואה משועמם, מה הסיבה? שאל לו בכלל רצון שלא מעניין. איך נוצר רצונו? אלוהים ברא את העולם כדי להיטיב, אבל למה בכלל הוא רצה להיטיב? למה בכלל הוא היה טוב? מה הגדיר אותו כטוב? הוא יכל גם להיות לא טוב. נגיד שהוא טוב שרצה להיטיב, אבל למה? טבע טוב להיטיב. רק אנשים מטורפים, באמת זה לא כל כך ברור איך אנשים בכלל חושבים שזה נכון. טבע טוב להיטיב. מה זאת אומרת טבע טוב להיטיב? הרי טבע טוב להיטיב זה חוקיות, ואלוהים לא כפוף לחוקיות. אז מה שאנחנו אומר טבע טוב להיטיב, וכי אלוהים כפוף לחוקיות, זה כאילו הקושי הגדול הוא בעצם להבין את הטירוף של אותם אנשים, בפרט חכמי הקבלה, שאומרים לך טבע טוב להיטיב, כל ההסברים האלה, זה כאילו זה, מה זאת אומרת טבע טוב להיטיב? אבל אלוהים הוא לא חוקי, הוא לא כפוף לשום חוקיות. איך יכול להיות להגיד שבגלל זה הוא ברא את העולם? ומי החליט שטבע טוב יהיה להיטיב וכו' וכו'. ובשורה התחתונה, שהאדם לא יפחד לשאול שאלות, ועל ידי שהאדם לא יפחד לשאול שאלות ויכפור בכל טיפת אמונה שיש בו, בסופו של דבר הוא יגלה את השכל האמיתי שהכל אחד, ואז אדם גם יחווה אותו ויחיה חיים טובים באמת, כי אז הוא יחווה על אמת, באמת הוא יחווה את האלוהים בכבודו ובעצמו. ושיהיה לכולם המשך יום של אחדות אמיתית באמת. תודה.